אלה על במותיה ודמה לעליון, אומר נבוכדנצר הרשע. כל מי שהיה, חירה, מלך צור, נבוכדנצר, פרעו, אמן, חזן, אומרים שעשה את עצמו אלוהים. כולם! כל אחד שקיבל קצת גובה, אלוהים! מה אלוהים? יא משוגע, אתה בן אדם, אתה בן דמותה, אבא שלך מת, אתה תמות, וכולם ימותו, ואתה משוגע! אבל הוא לא חושב על זה, הוא מטומטם, הוא אטום לב! אתם יודעים מה קורה לגוי? שמישהו שובר לו את המיתוס הזה שהוא פתאום נותן לו להבין? שמע, אתה לא כל יכול. אתם יודעים מי הרגיש את זה חזק? נמרוד הרשע. כשבא אברהם וסתר את הפסלים ושבר אותם, נמרוד הבין, אם אברהם מורד בפסלים הוא ימרוד גם בי, כי נמרוד אמר שהוא אלוהים. נמרוד אמר שהוא אלוהים. מה אמר נמרוד? תביאו את הילד הזה ונצלה אותו על גחלים. הביאו את אברהם להרוג אותו, הכינו מדורה בת 7 ימים, ונמרוד רוצה לזרוק את אברהם לכבשן האש. על מה? על זה שהוא הפך אותו לקטן. אני עד עכשיו הייתי ללא עוררין, אלוהים ללא עוררין, כולם מאמינים במשוגע הזה. בא הילד הזה אומר לו, אתה אלוהים? תגיד לי, אם אתה אלוהים, בבקשה, תעשה קצת רוח. אתה עושה הרבה רוח, אבל אתה יכול להנשיב רוח, לא רק לעשות רוח. אבל לא, לא, לא היום, תבוא מחר. אתה יודע מה, אתה יכול להוריד שלג? גשם. מה עושה נמרוד? אוף מפה! תענה תשובה, טומטם. אני אשחט אותך, אני אשרוף אותך. איזה מין תשובה זאת? אין לו מה לענות. זה בשביל גוי המדבר... אני הורג אותך. כשלגוי אומרים רבותיי תשובה ניצחת, הוא הורג אותך.